ועכשיו למוסף היומי שלנו ולבדיקת בוקר טוב ישראל. יונה לייבזון, שלום. שלום אסף, בוקר טוב. והבוקר אנחנו בודקים איך חידוש רכבת העמק ישפיע על העמק. נכון, בעוד קצת יותר משנה אמורה להיפתח הרכבת. התושבים באזור מקווים לפריחה וגידול בתעסוקה, אוכלוסייה צעירה שתגיע לאזור. הקו הזה מבית שאן לחיפה הוא קו כל פעם בגלל שהוא אינו כלכלי, תמיד אמרו את זה על הקו הזה, אבל זה כבר עובדה מוגמרת. כתבנו אלדר גילרן סייר בתוואי באזור, שמע מהתושבים ומהאנשים שבונים את המסילות ממש איך זה ישפיע. כמעט 70 שנה אחרי שרכבת העמק האגדית חדלה מלפעול, נראה שבקרוב ישובו הקולות האלה של שקשוק הרכבות להישמע בעמקי הצפון. בעוד קצת יותר משנה צפוי להסתיים מיזם מסילת העמק החדשה, ונשמע שלאורך התוואי שיחבר שוב את בית שאן לחיפה, התושבים מחכים כבר בקוצר רוח. זה חשוב מאוד לקדם את הפריפריה למרכז. גם עפולה תרוויח מזה וגם יוקנעם ירוויחו מזה, ואני חושב שזה יביא הרבה הצלחה. זה יכול להביא לפה גם כוח קנייה, אנשים אולי יבואו לטייל ולראות את העמק שלנו היפה, שזה יהיה יותר פשוט. וגם ההפך, אני חושבת שלבית שאן אם תהיה את האופציה לצאת לעבוד באזור חיפה. אין תעסוקה מספיק, והרכבת תביא תעסוקה. האבטלה תרד, מחכים שזה יסתיים מהר ושהרכבת תתחיל לעבוד כבר. קו הרכבת החדש שייפתח עד לאוקטובר בשנה הבאה יעבור סמוך מאוד לתוואי המקורי ב5 תחנות חדשות שיוקמו בין חיפה דרך עפולה ועד לבית שאן. משך הנסיעה מקצה לקצה יעמוד על פחות מ-40 דקות. למרות היתרונות, תג המחיר הגבוה 4 מיליארד שקלים עורר לא פעם את התנגדותם של פקידי האוצר שטענו כי מדובר בקו ללא כדאיות כלכלית. מנגד עופר סלי, אחד ממנהלי המיזם מטעם נתיבי ישראל, בטוח התוכנית תוביל לפיתוח האזור. זה חזון שתפקידנו לממש אותו, ואני באמת מקווה שהוא יביא פה לפריחה, ושהפרויקט עצמו משתלב טוב עם הסביבה וייתן את המענה הנכון גם להולכה 2, גם להולכה 4 וגם לחקלאים מסביב. ואכן בעפולה, בבית שאן וגם ביישובים הסמוכים נערכים לחזרת הרכבת לאזור. אחרי שנים ארוכות של התפתחות איטית, התושבים מקווים שהחיבור המהיר לאזורי התעשייה והלימודים של חיפה יוביל סוף סוף לגידול ממשי באוכלוסייה, לצד פתרון למשבר התעסוקה באזור. הנה למשל מירב יניב מעמותת גשר לעתיד, שהחלו לנסות לשכנע אנשים לעבור לגור באזור העמק. הפיתוח של האזור לא יקרה לבד, אז מה שאנחנו בעצם באים ועושים זה להציע לתושבים שגרים היום בחיפה ועובדים בחיפה, לבוא, לבנות את ביתם באזור, ליהנות מהיתרונות של האזור כאן מבחינת הטבע, הסביבה, האוויר הנקי, והנגישות תהיה להם הרבה יותר גבוהה ונוחה. ונראה שלפחות חלק מהניסיונות מצליחים. לדברי שר התחבורה ישראל כץ, כבר עכשיו מתוכננת באזור עפולה תנופת בנייה ניכרת, שתוביל לבניית אלפי יחידות דיור חדשות. רק בעפולה בלבד מתוכננות כ-9,000 יחידות דיור בעקבות הקמת התחנה שם בשנה הבאה, כך גם בבית שאן וביתר יישובי הסביבה, יישובים כפריים, יישובים עירוניים. כמו בעבר, רכבת העמק תביא לתנופה רחבה מאוד בכל האזור הזה. המיזם הרכבתי כולל גם שיתוף פעולה הדוק עם המועצה לשימור אתרים. כך, לאורך התוואי בוצע שחזור של מספר אתרים מתקופת העות'מאנים והמנדט הבריטי, כמו למשל תחנת הרכבת המקורית בבית שאן. אם תשאלו את ארנון חפץ מהמועצה לשימור אתרים, בעתיד גם שם ייפתחו אזורי בילוי ממש כמו שקרה במתחמי הרכבת הישנים, בתל אביב ובירושלים. השימור הוא גם נכס כלכלי, ואפשר לראות הרבה דוגמאות לזה. ואנחנו מאוד מקווים שאת המקום הזה, בית שאן, היזמים מהאזור יוכלו לקחת ויעשו מזה משהו בכיוון של התחנה בתל אביב, ואולי זה יקדם גם את האזור, ואם הצלחנו לתרום מהמקום הזה, דיינו. בשורה התחתונה נראה שרכבת העמק מעוררת לא מעט ציפיות לעתיד קצת יותר ורוד בפריפריה הצפונית. האם הן באמת יתממשו או שנקבל עוד תחנות רפאים כפי שקרה בעבר בדימונה? התשובה תגיע עם הרכבת.